אנחנו בשנה בן איש חי, פרשת שמות, שנה שנייה, בסעיף ה'. כמו שנשארנו בקושייה שבוע שעבר לגבי פרוכת, נשארנו בקושייה שהבן איש חי כתב, וזה דין בשולחן ערוך, שכשתולים את הפרוכת אז צריך להיזהר שבשעה שהוא תולה שהפרוכת לא תהיל. אז שאלנו מהגמרא במסכת שבת בדף מ' ג', משם למדנו שכל דבר שהוא תופס אותו ואינו עשוי לאוהל, כל דבר שהוא תופס אותו ביד אז אינו נחשב כאוהל, והראיה ממת, שאם יש מת שמונח בחמה ורוצים להצל עליו, לסכך עליו, אז מה נעשה? אז יבואו שני אנשים וכל אחד יתפוס את הטלית שלו, אחד יתפוס טלית פה בצד הזה והשני יתפוס טלית בצד השני, ושניהם יבואו ויעמדו ליד המת, וכאילו זה יצא יוציא את הטלית מהכתף שלו וזה יוציא את הטלית מהכתף שלו, ונמצא שהטלית מונחת על גבי המת, מהילה על המת, מסככת על המת. מה, צמוד אליו? לא, כנראה שלא צמוד, אלא יש רוחב טפח לפחות. אם לא, אז זה לא נחשב כאוהל. רגע, אז שאלנו, הנה אתה רואה שכשמונח, הנה אתה רואה שכשמונח על גבי האנשים, אז זה לא נחשב כאוהל. אז באמת ראיתי שמעירים את זה. זה מה שהזכרנו כבר שבוע שעבר, שהחזון איש שאל על השולחן ערוך, שלכאורה זה גמרא ערוכה שמותר, אבל כנראה שנעלה מענוע בדולח, שכבר הגרא ציין לדברי הגמרא, והוא אומר שכל מה שהתירו בגמרא שם בדף מ"ג זה רק מפני כבודו של מת. אבל אם זה לא מפני כבודו של מת, אז אסור, אפילו שזה בידו. אז לכן מה שהשולחן ערוך פסק, כמו דעת הריף והרמב״ם, שאפילו שזה מונח ביד, יש לזה דין של אוהל, אם הוא מתכוון להאהיל, אז לכן יהיה אסור להניח, אפילו שזה מונח ביד. אמנם הרבה ראשונים חולקים על זה, וסוברים שאם זה מונח ביד, אז זה לא נחשב כאוהל, אבל בכל אופן דעת הרמב״ם, שאפילו שמונח ביד נחשב כאוהל, ורק לגבי מת, משום כבודו של מת, תראו, זה המחלוקת. אם נלמוד מהגמרא הזאת לכל דיני אוהל בשבת שיהיה מותר, או רק לגבי מת, אין לך בו אלא חידושו, רק מה שהגמרא התירה. הרמב״ם למד מזה שרק לגבי מת התירו, אם לא מת אז אסור. אבל שאר הראשונים הבינו שמותר לא רק לגבי מת, מותר לכל דבר. כמו שכתוב לפי זה, אז אמרנו שהציץ אליעזר מתיר, כשרוצים לפרוס טלית בזמן שיורד גשם, ורוצים לפרוס טלית כדי להוליך ספר תורה מתחת הטלית, אז שם אתה הרי צריך את האוויר שמתחת, אתה הרי רוצה שיהיה כעין סוכה. אז הוא אומר שכיוון שהאנשים תופסים את הטלית, אז אפילו שאני צריך את האוויר שיהיה מתחת, מותר. על כל פנים, קושייה על דברי מרן, על דברי השולחן ערוך, זה כבר לא כל כך קושייה, כי זה מה שהגרא מתרץ, שאפילו שיש לנו גמרא מפורשת בדף מ"ג שמותר לגבי מת, זה רק לגבי מת, אל תלמד מזה לכל דבר. זה החוב שנשאר לנו מהקושייה של שבוע שעבר. כמו שכתוב אצל נו בשמואל ב' פרק כ"ג, כתוב שם שדוד רצה לעשות שלום גיבון, אז הם ביקשו ממנו 7 אנשים מדוד, מבני שאול, אז הביא להם, אז האמא שלהם לא רוצה לבזות אותם, אחרי שתלו אותם זרקו אותם, אז חיסה אותם שלא יהיה בזיון המת. כן. מה זה אפשר? ככה, היו מכסים, נכון. סעיף ה', תקרא פנחס.
כל אוהל הזה אסור לעשות בצוע בשבת, לא הדין נעמיד אסור לסתורו, אסורו בשבת, כי בקשרים לאסור לבנות, כן אסור לסתורו בבנייה. יש בונה ויש סותר, וכמו שאסור לבנות בשבת, אז ככה גם אסור לסתור בשבת. אז כל אוהל שאסור לבנות בשבת, אז אסור גם כן לסתור אותו בשבת. זאת אומרת, אם היה אוהל... אוהל זה תולדה של בנייה? כן. אוהל... מטריה. אם הייתה מטריה פתוחה, אז אל תסגור אותה. הייתה שמשייה פתוחה, אל תסגור אותה. דיברנו לפני כמה שבועות על שמשייה. מותר להיכנס מתחת? כן, להיכנס, אם היה פתוח, מותר. לסתור אותו, הכוונה היא לפרק אותו. כמו שאסור לבנות, אז ככה גם אסור לסתור. בונה, הבונה והסותר. אומנם החיוב של הסותר זה סותר על מנת לבנות. כל סותר החיוב שלו מדאורייתא, זה בתנאי שהוא סותר על מנת לבנות. אם הוא רק סותר, אז הוא פטור. פטור אבל אסור מדרבנן. בסדר, איסור דרבנן יש כאן. אדם שסותר, אדם היה לו כאן קיר, אדם שהיה לו קיר, פירק אותו, שבר אותו. זה לא איסור תורה, זה מקלקל, זה איסור דרבנן. יבוא אדם, יבוא העדים, יתרו בו. אם אתה סותר, אתה עובר עליו מלאכה דאורייתא. זה לא נכון. סותר על מנת לבנות, זה אסור מהתורה. כל המקלקלים, גם במוחק על מנת לכתוב. מוחק על מנת לכתוב יהיה אסור מהתורה. מוחק עוד בשביל שיהיה לי עוד מקום לכתוב שתי אותיות. אבל אם הוא רק מוחק, בסדר, מחקת. אבל אתה לא צריך את המקום הזה, אתה לא צריך לכתוב פה, אז אין פה איסור. יש פה איסור דרבנן, אין פה איסור דאורייתא. גם במחשבה, כי בשבת מלאכת מחשבת אסרה תורה. זה רש"י